חזק וברוך. ויהי מקץ שנתיים ימים, ופרעה חולם. אז המדרש אומר, בוא ראה מה החלומות של יעקב, מה החלומות של פרעה. יעקב חולם, רואה סולם, מלאכים עולים, יורדים, וכן על זה הדרך. ואילו, פרעה הרשע, מה הוא רואה? הוא רואה פרעות, ומה הוא ראה עוד? שיבולים. זה מה שהוא רואה, שר החקלאות נהיה. נרמד עלינו. אז זה אומר, ויהי מקץ שנתיים ימים, ופרעה חולם, ולרמוז על הגאולה, קץ, קץ הגאולה. יוסף, הגיע הקץ שלו שהוא צריך לצאת בית הסוהר, והוא ייצג אותנו, הוא חיפר עלינו, יוסף הצדיק. וידוע שיש שלושה דברים שהגאולה תלויה בהם, והם צום, כל ממון, ראשי תיבות מקץ, מם, ממון, צדקה, קוף, זה כל תפילה, פלט, קורא תהילים, אומר א' ב', מדבר עם הקדוש ברוך הוא, בוכה, מתפלל, לומד תורה, וצעדי, צום, בחנוכה לא צריך לצום, לא צמים. אז אבל הפסוק אומר, קץ שם לחושך. מה זה קץ שם לחושך? לכל דבר יש לו סוף. קץ שם ליוסף הצדיק שיהיה בבית האסורים. קץ שם לישראל שיהיו בגלות. אבל למה אמר קץ? צריך להיות מקץ, שלוש. אז תרצו, כיוון שהגמרא אומרת שאם בן דוד בא, עד שתכלה פירוטה מן הכיס. יהיו עניים, חס ושלום. לא שאני עניים. זאת אומרת, לא יהיה כסף. אז כסף לא יכולים לתת. אז זה מם. מם אין. ממון אין. או מה יעשה אדם שאין לו ממון? אז לפחות יש לו קץ. קוף, קול וצדי צום. קול וצום. אז אלה קץ שם לחושך. לא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו, כך כתוב בפרשה הקודמת, ומיד מתחיל ויהי מקץ שנתיים ימים. מדוע הגאון חידה תמיד עושה קשר בין הפרשה הקודמת, פסוק האחרון, לפרשה הבאה. לא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו, ויהי מקץ שנתיים ימים. מה פירוש? אלא אומר הגאון חידה, אנחנו ככה אומרים מוצאי שבת. מוצאי שבת, תדעו שאדם צריך להיזהר מאוד בתפילת ערבית. יש כאלה מאחרים ערבית, לא עושים טוב. הוא אומר, אני מוציא שבת מאוחר. הוא מוציא את השבת? מי אתה שאתה מוציא את השבת? אתה יכול להגיד, אני רוצה עכשיו יהיה פסח. יכול להיות פסח? לא, חנוכה עכשיו. אז נכנס, נהיה צאת הכוכבים, צריך להדליק נרות. וכך כל יום, אני רוצה להדליק נרות, מתי אתה מדליק? אני אומר, לא, כפי שולחן ערוך, אנחנו נוהגים כשולחן ערוך, בשעת צאת הכוכבים, 18 דקות, 20 דקות, אחרי השקיעה, זה הזמן. הוא לא יכול לשנות סדרי בראשית. אותו הדבר יוצאת שבת. יוצא שבת, אומר רבנו ארי, כל התפילות של החול, שימו לב מה הוא אומר, כל התפילות של החול, תלויות בפסוק אחד. שאנחנו אומרים אחרי העמידה במוצאי שבת, ויהי נועם, אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. זהו. לכן האשכנזים תראה, הם מתחילים משם. אנחנו, הספרדים, מתחילים, שובה אדוני מתאים לחיים על עבדיך. למה מתחילים משובה? הרב יעקב ישראל, אלגזי, עליו השלום, בספרו של מי ציבור, הוא שואל את השאלה הזאת. אומר למה מתחילים כמה פסוקים בפני כן? אומר אלא, כמרה אומרת שמוצאי שבת יש זכות לישראל, כיוון שאנחנו שמרנו שבת, וקיימנו מצוות בשבת, למדנו תורה, פללנו את כל התפילות, קיימנו מצוות סעודות שבת בזמן,
לא, לא עושה כמו יש כאלה מאחרים את התפילות, את הסעודה, עושה הכל בזמן. אז הוא לא יכול לאכול סעודה שלישית, תעשה הפוך. תאכל בבוקר, תאכל מאכלים קלים, חלבי אפילו. פלל מנחה בצהריים, ואחרי זה תעשה, תאכל חמין. כמובן. וגם מי אמר לך לאכול הרבה, וחייב לאכול הרבה. נכון, כתב רבי שלום בוזגלו עליו השלום, שיש לנו נשמה יתרה בשבת, אז התיאבון כפול. והשבת, יש לנו גם ראש חודש, וגם חנוכה, שלושה ספרי תורה. צריך לשים מאכל מיוחד, לא צריך תבשיל דווקא. אפילו תשים איזה שוקולד, בונבוניירה. תשים איזה פרי, תקנה איזה דבר, יהיה זה לכבוד שבת, זה לכבוד חנוכה. וזהו. והכל עובר בשלום. פיקת המזון הכי ארוכה. פיקת המזון של שבת זו, יש בה הכל. יש על הניסים, רצה וחליצנו יעלה ויבוא. שלושתם. על הניסים שכח, לא חוזר. רצה וחליצנו שכח, חוזר. יעלה ויבוא, גם כן יש פתרון, לא חוזר, אבל יש פתרון שם, אם סיים את הברכה, יש שם הברכה שמברך קדש ישראל וראשי החודשים. אבל למה אומרים תשובה השם עד מתי? זה אומר, כמו שבשבת קיימנו מצוות, אז הגאולה מתעוררת, אחרי המזכירים אליהו הנביא, מוצאי שבת. ומה אומרים אליהו הנביא? אליהו תשבי, אליהו גלעדי. מרע יבוא אלינו עם משיח בן דוד. מי יודע, אולי אתה אליהו הנביא. כל יכול להיות. אז בקיצור הדברים, הוא כותב את הזכויות של ישראל. לכן תראו, בשבת הגדול, שם ההפטרה, פרק ג' של מלאכי. זה סוף הנביאים, האחרון. הנה אנוכי שלח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. לפני זה מה כתוב? זכרו תורת משה עבדי, אשר ציוויתי אותו בחורב, חוקים ומשפטים. הנביא מזהיר אותנו, לזכור את התורה, הוא נפרד מאיתנו, והרמב״ם כתב, לא תחודש הנבואה עד שיבוא משיח בן דוד. אין לנו נביאים, גמרנו. והוא היה אחרון הנביאים. והוא כתב שמה, זכרו, זכרו, עוד זן גדולה. למה גדולה? להזכיר את השבת היא השביעית. ביום השביעי, שבת והיא נפש. תזכור את השבת, תשמור אותה, ואז תוכל לחכות למשיח, שיבוא, יבוא מהר. אז הוא אומר, לכן אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, שובה הבאה אם אתה מנחם על עודיך, שמחנו כמות אין איתנו. אנחנו 2400 שנה בגלות. זאת אומרת שספרנו בתשעה באב, זה 1940, כמה זה היה? זה מבית שני. אבל תלך רברס אחורה עוד 470 שנה, חורבן בית ראשון, ואז תדע כמה מאז אין לנו לא נביאים, לא רוח הקודש, לא שכינה, לא אש מהשמיים, כל הדברים חסרים. אז אנחנו כבר 2500 שנה בגלות. אז שמחנו כמעט איתנו, צריך לשלם לנו 2500 שנה של גאולה. אבל לא נשאר מהעולם, אנחנו תפשין פה. כמה נשאר? 220 שנה. עוד 220 שנה אין עולם. אנחנו נשמות עם כנפיים ותפסים באוויר. כן. לא יהיה תאונות דרכים, לא יהיה נהגים שיכורים, גמרנו. אז יהיה שקט בעולם. אז אומר, לא זכר שר המשקים את יוסף הישכחהו, שמחנו כמות אין איתנו, איך יהיה? והיא מקט שנתיים ימים. אומר הרב חידה, הנה התירוץ, שנתיים ימים. כל יום שיבוא משיח יהיה כמו שנה. ואז
לקבל בונוסים הרבה על זה. עשתה לך כל יום שנה. עוד יותר, יש מדרש אחר אומר, מה אנחנו אומרים, מה נרבויים לכם מביניכם? פעם שאלתי מישהו, אתה אומר, אני יודע הכל, כל התורה אני יודע. אתה יודע? מה זה גימי השמיים על הארץ? אומר לי, יש מים של השמיים. אמרתו, אם היה מים, היה צריך לומר, כימי מי השמיים. אמר, כימי. כמו ימי השמיים. מה זה ימי השמיים על הארץ? הלו! כמה זה יום של השמיים? אלף שנה. שנאמר, כאלף שנים בעיניך, כיום אתמול, כי יעבור. אז אומר לעתיד לבוא, ירבו ימיכם, נמי ביניכם, על האדמה, שנשמרנו אליו אותיכם את התאים, כי מהשמיים על הארץ, כל יום, אלף שנים יהיה. זה גם מתחבר לחנוכה, כבוד הרב. מה? זה גם מתחבר לחנוכה. איך מתחבר? כן, תסביר לי. אתה עם ראשי התיבות, שמאל נר תשים, ימין מזוזה. שמאל נר תוסיף. תשים. שמאל נר תשים. ימין מזוזה. ימין? מזוזה. מהודר? מזוזה. ימין מזוזה. כמו שהרב דיבר. לא חשבתי על זה. אתה משהו מבריק בלי עין רע. זה עוד לא היית בגליל, אם הייתי לוקח אותך לגליל? וואו, וואו, וואו. ואמרו עכשיו, היום אחד אמר לי, שעשו תחרות, אמרו אין כמו האוכל הבוכרי בחנוכה. זה מאכל מיוחד, שכחתי את השם, אמר לי את השם שלו. לא יודע, מאכל של חנוכה. אתה צריך לדעת, לא אני. מה? מתי הרב לוקח אותנו לכיוון צדיקים? מתי שירת שלג? כשירת שלג, תחכה לאוטובוס, הוא יבוא, ניקח אותך. אז בקיצור הדברים, הוא אומר, עכשיו הוא בא, אמר שנתיים ימים, יבוא משיח, יהיה שנתיים ימים, כל יום כמו שנה, והאמת אפילו יותר, שנאמר, את אותך נאמנו מאוד לבית חנה לקודש. אדוני, לאורך ימים. מה יהיה? לאורך ימים. יהיה אריכות ימים. הימים יהיו ארוכים. אומר, ולא זכר שר המשקים את יוסף. אומר, וישכחהו. וישכח הו. עכשיו, שם הוויה, כביכול חסר. כי יד על כסייה. מלחמה על השם בעמלק, חסר כאביו, לעתיד לבוא, האביו יהיה כמו יוד ה. יהיה יוד כה, יוד כה. ביום ההוא, כך אומר רבנו ארי, יהיה אדוני אחד ושמו אחד. יוד כה, יוד כה. יתגדל ויתקדש שמי רבה. כלומר, וו כה יהיה יוד כה. ועל זה אומרים, יהיה שמי רבה מברך, זה חוזר עד הראשון, גדל והתקדש, אומר לו זה יהיה לעתיד לבוא בעזרת השם, יראו עינינו וישמח ליבנו. עכשיו בפרשה שלנו, אמנם היה משהו מצער שעדיין יוסף התנקר לה, זאת אומרת הוא התנקר לה, למה הוא התנקר לה? הוא רצה לכפר להם על האבון שהם מכרו אותו. אז עשה מה שעשה, והם היו בצער עדיין, אפילו יעקב אבינו היה בצער, חזרו אליו, והוא אומר להם, למה אמרתם לאיש, עוד לכם אח, וכו' וכו', היה מה שהיה. אבל יוסף התכוון לכפר להם על כל העוונות. הוא זכה, יצאו אותו מהבור, מתי זה היה? ראש השנה, שנאמר, עדות ביוסף שמו, בצאתו על ארץ מצרים. שפת וידעתי ישמע. בלעד ראש השנה בא מלאך גבריאל, הוא היה המורה שלו. כך למדנו, רבו של יוסף, המלאך גבריאל. כל אחד מהאבות היה להם מלאך מורה. כל אחד. אדם הראשון, מורה שלו זה הקדוש ברוך הוא. אחר כך כבר ירדו מדרגה. כל אחד היה לו איזה מלאך שהיה מורה שלו. יוסף היה מלאך גבריאל. אז המלאך גבריאל בא בלילה בליל ראש השנה, אמר לו מחר אתה יוצא מהכלא, הלילה פרעה חולם חלומות,
כל זה היה בליל ראש השנה. ואז יוסף הוסיף לו ה' בשמו. הוסיף לו ה', נהיה גאון, יודע הכל. לא היה צריך כלום, לא צריך לימוד אפילו. שם לו את ה' במוח, בכרטיס מגנטי. שם לו, נהיה יוסף. ולכן התורה, הפסוק אומר, תקראו בחודש שופר, בכסל יום חגנו, זה ראש השנה. חוק לישראל ומשפט של יעקב, דוד ביוסף שמו, בסתור על ארץ מצרים, שפת ההודעה תשמע, ואז ידע את הכל, קרא לו פרעו, צפנת פענח, מפענח הצפונות. עכשיו, מה העניין צפנת פענח? מה יש שם בצפנת? פענח, אם תעשה חשבון, פה ועין, 80 ו-70, 150, ועוד נון, 200, ועוד חטא, יוצא, 208, זה גם תראה יצחק. בן ציון, פינחס, ארז, הכל אותו גימטריה, אז שמונה הוויות. אז זה כנגד יצחק אבינו, בא נשמת יצחק אבינו, לתת לו חוכמה ובינה. אבל מה זה צפנת? צפנת זה דבר צפון. איזה דבר הכי צפון יש? זה ספירת הכתר. תראה בפתח אליהו מה אנחנו קוראים. אין אנטו חד אלא בחושבן, אנטו אילה על כל אילה אין סתימה על כל סתימין. איך הוא אומר את כל ואילון ספירן, הוא סופר את הספירות. חסד אירועי מינה, גבורה אדירה סימאלה, תפארת גופה, נצח ועוד תרן שוקין, יסוד סיומה דגופה, מלכות פת ראש בעל פה. כתר, אירו כך כפתה דתפילה. מה זה הכתר? זה הכרכפת. אור, לא האור, לכרכפת יש אור, אבל העצם הגולגולת. אבל מה יש בכתר? כלום. זה לא ידוע. זה כתר על הראש, זה רוחני, אנחנו לא יכולים לראות. רק אנשים כמו רבנו הארי, כמו הצדיקים שהיו לנו בדורות הקודמים, היו רואים את האדם, רואים את הכתר על ראשו, יודעים בדיוק מה המענה שלו, מה המדרגה שלו. זה נקרא כתר. אז הוא נעלם. והכתר, כך אומר רבנו חיים בן עטר, עליו השלום, הוא נקרא סתר. זה סוד הפסוק, יושב בסתר עליון, בצל שדי יתלונן. זה הכתר למעלה, אנחנו לא, אין לנו השגה בו. ואיפה הוא נרמז בשם הוויה? קוץ היוד זה הכתר. ליוד יש למעלה כמו איזה קוץ דק. היוד עצמו זה החוכמה, ההה זה הבינה, הוו זה שש ספירות, ששת ימי השבוע, ההה האחרונה זה שבת, מלכות. אבל איפה הכתר? נרמז בקוץ היוד. וכן רבי עקיבא היה דורש על כל קוץ וקוץ תילים של הלכות, הכתר. אז לכן הוא נעלם, הוא לא ידוע. הוא נסתר, אי אפשר להכיר אותו, זה הכתר. אז צפנת, הוא צפון, צפון דבר שמור. לכן אמר הפסוק, מה רב טובך אשר צפנת לרעך, פעלת לחוסים בך נגד בני האדם. אלה הנפטרים שהם צדיקים, עשו את רצון השם, אנחנו לא יכולים להבין איזה שכר, איזה עונג יש להם למעלה. ודוד המלך צועק בתהילים, מה רב טובך אשר צפנת לרעך. הצפנת, אם תספור את הגימטריה של צפנת, צדי ופה, 90 ו-80, 170, נכון? ונון, כמה יוצא? 70. צדי ופה אמרנו 170, ועוד נון 220. תיקח את הטף, שזה 400, כמה יוצא אחד? רמי! אני יודע אותך לשר האוצר. לא יודע, יש עוד שר האוצר? אני חושב שהוא לא... הוא לא מתפקד. כמה זה יוצא יחד? 220 ועוד 400. 620 כתר.
אז אתה רואה את צפן על גמטריה כתר. פענח גמטריה יצחק. זה כתב הרב חידה. אז זה יוסף הצדיק, זכה לכתר העליון, זכה לקוציות, וזכה נשמת יצחק אבינו בא והאירה בו. יוסף הוא יוצא שש הוויות. שש פעמים 26 גמטריה יוסף. אבל יצחק שמונה הוויות. יעקב שבע הוויות, זה פלא פלאים. אתה תראה האבות, כל אחד איזה שם יש לו. יעקב זה שבע הוויות. שבע פעמים 26, יוצא כפב, כוף, פה, בית, יעקב. אז זה הסדר שלהם. אז זה יוסף שש הוויות. אז אם כן, זכה צפנת פענח, זכה לנשמה של יצחק אבינו, באה והאירה בו, והוא לקח את אסנת. מי זאת אסנת? המדרש אומר, זה החוכמה. מה זה אסנת? חוכמה. מה החוכמה? אלא הוא זכה יעקב אבינו, יוסף הצדיק, באותה לילה, שבע חוכמות יש בתורה. מאיפה למדנו? זה טוב לדעת את זה רבותיי. כתוב, תראו במשלה, איך כתוב שמה, חצבה עמודיה שבעה. משלה, כל הפרק הראשון מדבר על שבח התורה. משלה שלמה בן דוד, מלך בירושלים. לדעת חוכמה ומוסר להבין עם רבינה. וכן אחרי זה הוא צועק ואומר, בראש הומיות תקרא בפתחי שערים. מי זה קורא? התורה. היא קוראת לנו. שימו, כנגידים אדבר. אני מדבר את דברים יפים, אומרת התורה. אמת תגח איקי. אחרי זה הוא אומר, חצבה עמודי השבעה. התורה יש לה שבעה עמודים. מה שבעה עמודים? איפה יש שבעה? ספר תורה שלנו, חמישה חמישה תורה. אומר המדרש, לא, יש שבעה חומשים. איך שבעה? בראשית אחד, שמות שתיים, ויקרא שלוש. במדבר, עד הפרשה, עד בעלותך, איפה שיגיע, והיא בנסוע אהרון, ישנו נפוחה. עד שם זה פרשה אחת. אז שם כבר ארבע. בראשית שמות, וחלק במדבר עד הנון ההפוכה. אחר כך, הנון ההפוכה, שתי פסוקים יש לי שם. ואי בן זוהר עונה ומשה קומה אדו יפו צובבך ומסומסה נחם פניך. נכון יאמר שובה אדו יבות אלפי ישראל, נון ההפוכה. זה חומש בפני עצמו. אז זה נהיה חומש חמישי. משם והלאה, עד סוף במדבר, זה מספר שש. ויהי העם כמתעוננים רע באוזני השם וישמע השם, זה חומש לפני עצמו, זה נהיה שש. דברים שבע, הנה שבעה עמודים. והם כנגד שבע ספירות. התורה יש בה שבע חוכמות. מה עם השבע חוכמות? האמת הגמרא לא תיארה, הרב חידה, עבד, חבל, הכין לנו. הכינו את הרשימה. כותב ככה, בתורה יש שבע חוכמות, שהם הראשונה חוכמת ההיגיון. היגיון זה כמו פילוסופיה. זאת אומרת, מה הרעיון מאחורי הדבר? כמו דבר, למה עולם עגול? מה ההיגיון בזה? ולמה לעולם יש ארבע צדדים? אז זה מרובע. איך אני מרבע את העיגול או מעגל את הריבוע. זה נקרא היגיון. וכן על זה הדרך. להבין דברים נסתרים. זה יקרא חוכמת ההיגיון. או למשל, אתה לומד איזה מסכת, אתה לומד איזה סוגיה, ויש שם קושיות ותירוצים. מה היה הרעיון של התנא שכתב כך ואחר כך הקשנו ותירצנו כך? זה ההיגיון שמסתתר מאחורי הדבר הזה. זה לדעת. אחר כך הוא אומר, יש חוכמת החשבון, זה מתמטיקה. כל העניינים במתמטיקה, זה ידוע, יש בזה חוכמות, בלי סוף, יש מדענים שלמים שיושבים על זה, הכל יש בתורה. מתמטיקה יש בתורה, זה חשבון. תזכור, ההיגיון זה הראשון. השני, חשבון. אומר השלישי, חוכמת השיעור. וואו, וואו, זה חוכמה... זה כמו הנדסה, אבל יותר מהנדסה. מה זה?
אתה רואה הר, ואתה לבד מסתכל עליו טוב אבל, ואתה בדיוק משער כמה קוב אפר יש בפנים. זה נקרא שיעור. או אני רוצה, נגיד, אני כעת, אני מזמין, אני רוצה לסלול כבישים, אז אני צריך לסלול כך וכך כבישים, ויש כבישי משנה ומחלפים. כמה אספלט אני צריך, כמה חצץ, כמה חול, כמה זפת, הכל, זה נקרא חוכמת השיעור. שמי שיש לו חוכמת השיעור, הוא מסתכל, או אתה עושה לו איזה סקיץ, קוראים לזה סקציה? סקיצה. אתה עושה, והוא לבד אומר לך, זה צריך כך וכך ברזל. הבניין, בניין שלם, אני בונה אותו רב קומות. אתה בונה אותו, הוא נותן לך במקום סקירה כמה אתה צריך מראש. וכן, תקציב, אני רוצה לבנות משהו, כמה כסף אני צריך. הוא עושה לך את כל החשבון במקום. כמה פועלים, כמה זה, כמה שכר, כמה ביטוח, כמה ימות או ערבי, מחשמם, אתה יודע, וכן עושה הדרך. הכל, וזהו, הכל הקדוש ברוך הוא, זה. כבוד הרב, עם כל השמחה... מה אומר כבודו? עם כל השמחה שיש בפרשת של השבת, למה כתוב באי? למה כתוב איה? אתה שואל על מקץ? כן. למה אמר ויהי שבמקום משיח, משיח לא בא, אבל ויהי מקץ שנתיים ימים. גם ויהי שעוד שנתיים היה שם, אבל לא היה צריך לשבת שנתיים, מספיק היה לו 10 שנים. אבל הוא קיבל, בגלל שאמר זכרתני והזכרתני, חוץ מכבודו קיבל עונש עוד שנתיים. ביי. אז זה ביי. אז עכשיו, איפה היינו? עכשיו אתה באמצע המספר. הראשון היה היגיון. השני מה היה? חשבון. השלישי, חוכמת השיעור. הרביעי מה הוא? נו, תגיד לי אתה, נראה. שיר, לא? רפואה. לדעת רפואה. כל סוג תרופה למה היא מועילה. מה טוב לעיניים, מה טוב לאוזניים, מה טוב לשיער, מה טוב לאור, מה טוב לידיים, לרגליים, לשרירים. כל הדברים כולם, מה ללב, מה לכליות, כל מיני תרופות ועניינים, הכל הקדוש ברוך הוא ברא בטבע. אבל באו הכימאים ושיבשו את הטבע. משרבטים דברים, עשו לנו... הנה, הם המציאו את הפנסילין, יפה, זה היה דבר טוב. אבל מה זה עשה? זה עשה שבגלל זה התרבו החיידקים, והיום יש חיידקים שאין תשובה עליהם. אז זה חוכמת הרפואה, רופא אמיתי יודע כל חולי, מה החולי שלו, ואיך הוא מוציא אותו מהשורש. זה יקרה חוכמת הרפואה, והיא אין לה סוף, אין סוף בחוכמת הרפואה. אז כמה היה לנו כבר? 4? 5. אז אני צריך... עכשיו 5. היגיון. חשבון. חשבון. שיעור. רפואה. אז חוכמת הרפואה אמרנו שהיא החוכמה הרביעית. עכשיו אנחנו צריכים את המספר 5, 6 ו-7, נכון? אז 5, אחרי הרפואה, לא עליכם, לא עליכם, חוכמת הכישוף. מה זה כישוף? היום אין מחשבים, הם סתם רמאים. אבל כישוף, שהיה פעם, כמו בזמן מצרים, היה יודע את השמות של השדים, והמפקדים שלהם, ואת כל האנשים שלהם, ויודע לעשות כל מיני דברים, אחיזת עיניים. פתאום הוא יביא לך, כמו שאומרת הגמרא, מביא לך גמל, פתאום הוא גמל, איזה גמל ענק. פתאום הוא חותך אותו לשתיים, ואחרי זה הוא מחבר אותו, אז בגמרא שמה הוא שאל אותו, איך יכול להיות שהוא עשה גמל וחתך אותו? אז ענה לו החכם, תגיד לי, הוא חתך אותו, ראית דם? ראית פרש, יצא משהו, הרי אם חותכים איזה בעל חי, יוצא ממנו איזה משהו, לא יצא כלום, זה סתם אחיזת עיניים. אבל זה חוכמה, זה יקרה חוכמת הכישוף. לא עליכם. אחרי החוכמת הכישוף
יש לנו עוד, כמה נשאר לנו? עוד שניים או עוד אחד? מה, מה? עוד פעם אני חוזר, היגיון, חשבון, שיעור, רפואה, כישוף, עכשיו חוכמת הניגון, מוזיקה. אתה מבין במוזיקה? תשאל את אלה שמבינים, וואי וואי. יש סולמות, ויש אוקטבות, ויש... בקאמים. זה עוד דבר, זה סניף. אבל יש בניגון, יש כל מיני חוכמות מדהימות, יש חוכמה, ויש יצירות שהם מייצרים. הלו! מה קרה? חוכמת הניגון, זה לדעת, וגם איך לנגן על, על כל הזה, המתרים. אלה שש חוכמות, והם כולם יכולות, הם בחול גם. אבל יש חוכמה אחת, היא חוכמה קודש, חוכמה אלוקית. זה לדעת מעשה בראשית ומעשה מרכבה. זה כמו תורת הקבלה, אבל איפה יש בה עומק, עמוק, עמוק ממצאנו. ורבנו הרי עצמו, אחרי שכתב את כל מה שכתב, הוא אומר לאחרי הכל, מה פשפשת, מה מצאת? אין כלום. אחרי הכל אין שום דבר. לכן הגמרא מתחילה תמיד דף ב', הוא אומר אני הגעתי דף קוף למתת, איזה לנו, עוד א' עוד לא למדת. אז זהו, זה חוכמת האלוקות. יש שבע חוכמות וכולם נמצאות בתוך התורה. כל אלה זכה להם, עליו השלום, יוסף הצדיק, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. טוב, ואז, אחרי זה, היה מה שהיה, הוא שלח אותם, הלכו ליעקב אבינו, מסכן יעקב אבינו עמד בצער, היה בצער, אז הוא גם חיפר יעקב, למה? כי הגמרא אומרת, שיעקב אבינו כל פעם שהיה נזכר מיוסף, היו מאב מתחתכים, עושה שלום, כאילו, נחתכים לו המעיים. היה אומר, אני גרמתי לו, אני יודע שהם שונאים אותו. איך אמרתי לו, לך ויש לך עליהם? ולכן תורף יוסף. אז יוסף, יעקב היה בצער, כי הוא גרם שיוסף ילך לשם. עכשיו בא יוסף, אז יעקב כעת עמד בצער, היה בגלל שמעון וכל מה שהיה מסביב וכולי. אז בא בנימין. שלחו את בנימין, והר בנימין בן אמו, ויאמר אלוהים יחנך בני, מה זה בן אמו? בנימין, בן אביו גם, מה זה בן אמו? אלא, אומר רבנו הארי שנשמת רחל הייתה בו, מה פירוש? למדנו פעם, כך כתב רבנו הארי, חושבים שהיום נישואין זה ככה הדבר של מה בכך. רבותיי, איזה דבר זה עמוק, עמוק. מה שיש שם, שאדם נושא אישה. לכן הגמרא אומרת שאשת נעורים היא הכי יקרה לאדם. זו שנשא אותה בתהילה. נותן לה חלק מנשמתו. ביום הראשון של החופה. ובחלק הזה של הנשמה הוא נותן לה מספר נשמות שהיא עתידה להוליד ממנו בעתיד, ואפילו בעוד 20 שנה. אז כבר באותה לילה, כבר ניתן בה חלקים של הנשמות. יעקב אבינו לקח את רחל, הוא נתן לה נשמה אחת שלו, חלק שלו, ובזה הביאה את יוסף. יוסף היה דוגמת אביו, דמות דיוקנו של אביו. כי זיו איכונין שלא הוא, כי בן זיכונים הוא לא, שני פירושים יש, בן שנולד לעת זקנה, סוף אחרון הבנים, וגם זיו איכונין, ממש נשמת יעקב אבינו. אבל היא התפללה אצל יוסף ואמרה, יוסף השם לי בן אחר, אז הקדוש ברוך הוא נתן לה, הסכימה למות, נתנה את הנשמה שלה, לבנימין. לכן הפסוק אומר,
ויהי בצאת נפשה כי מתה. מה הקשר? אלא זהו, בשעה שילדה אותו, הוא היה צריך לקבל נשמה. אז מאיפה יבוא לה הנשמה? היא נתנה לו את שלה. אז בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני. עוני זה ממש אני. והאביב היה קשה לו להגיד בן עוני, קרא לו בנימין. אז יוסף רואה את אחיו בן אמו, הוא ראה את הנשמה של אמא שלו מולו, ואז נבהל. לכן נשק אותו ואמר לו, אלוהים יחניך בני. זאת תמיד צריך להסתכל מה מסתתר מאחורי העניין הזה. אז זה היה... עכשיו הוא אומר, זהו, אחר כך מה היה? ויקח מידם את המנחה. אומר את המנחה, אומר הרב חידה, שביום שישי צריך להתפלל מנחה מוקדם. קודם להתפלל מנחה ואחר כך להדליק נרות. האמת שאני יודע שלא אצל כולם זה יכול להסתדר. באזורים שיש שם חרדים יותר, או אנשים שומרי מצוות, יכולים להתארגן להתפלל מנחה. האמת בעבודה, מי שיכול, ביום שישי למשל, אז בסביבות 12:10, משהו כזה, נכון? 12:10, אפשר להתארגן, לעשות תפילת מנחה. נכון, רמי? בסדר, אתה מארגן? כן, יפה. אז זה ארגן מנחה, ואחר כך יש לך את כל היום, אתה הולך להתקלח, הולך למקווה, הולך מה שעושה, מדליקים את נרות שבת, נרות חנוכה, הנר הראשון אתה מדליק, אתה לא צריך את כולם. אתה הדלקת את הראשון, הרי בלילה של שבת אנחנו מדליקים לקראת שבת 6 נרות. זה השישי, נכון? זה השישי, הלילה הדלקנו 4, מחר בעזרת השם 5, יבוא משיח כבר. וליל שבת, לפני שבת 6 נרות. הנר הראשון, איך שברכת והדלקת, האישה יכולה להדליק נרות שבת. ואז אחרי זה אתה עומד יכול בבית להגיד קבלת שבת. אתה מלך, כן, לא חייב להיות במניין. להגיד את זה בנחת, לאט לאט, הרב את הכנסת, פנן ערבית. אז זה הסדר, והסדר כתב הרב חידה מנחה. זה הסדר, מם זה מנחה, נון נרות חנוכה, נון ח', אחר כך, הדלקת הנר. על שלושה דברים, נשים, מנדה בחדה, הדלקת הנר. אז מנחה ראשי תיבות. מם זה מנחה, נון ח' נרות חנוכה, הדלקת הנר. זה הסדר, שיזכור האדם. בהבדלה, יש לנו הבדל בין בית הכנסת לבין הבית. בבית הכנסת יש הרבה שעושים הבדלה בבית הכנסת. זה מצווה. הטוב לעשות. נעשה הבדלה. קודם כל, אנחנו נעשה הדלקת נרות חנוכה. כדי שיהיה פרסומי ניסה. למה יש אנשים בורחים מהר? אחד הוא שמו אחד, הוא כבר בדרך, תפילת הדרך. אז אתה צריך לעשות נרות חנוכה מהר, כדי שיהיה פרסומי ניסה. אחר כך החזן לוקח הכוס, עושה הבדלה. אבל בבית הפוך, קודם אני עושה הבדלה, מוציא את השבת, אחר כך מדליק נרות חנוכה. זה הסדר. נפקה מינה, שאם למשל, לפעמים עושים מניין בבית, פללים בבית, אז בבית יעשו כמו שעושים בבית. קודם יעשה הבדלה, ואחר כך יעשה נרות חנוכה. אז זה הסדר, ככה שאדם, הכל יהיה כמו שצריך. אומר, יפקד אלוהים, יעשה פרעה ויפקד פקידים וחימש את ארץ מצרים. אומר, חימש, רצה לרמוז גם כן. נתן להם גם מתנות, 5 ידות. 5, ח' ממשין, חודש, מילה, שבת. אלה השלושה דברים שבגללם היה לנו. ועושים אותם במשמר 3 ימים. כנגד השלושה דברים האלה, גם כן, זה היה הסדר של יוסף הצדיק. אחרי זה, אומר עוד, המכבים, אמרנו איזה שבוע שעבר, לא? מחמוך באלים אדוני, הם לקחו את הפסוק הזה ועשו מכבי. וזה גם, כתב רבנו ארי, שאם אדם ייקח שמירה
יקח לו הפסק דמות מטבע מכסף, ויחקוק עליו מם כף בית יוד מחמוך הבערים השם, שים אותו בכיסו, יהיה שמור מכל נזק ומכשול. זה מקבי, זה מם כף בית יוד, זה מחמוך הבערים השם. אז על ידי זה, וזה מה הסוד במחמוך הבערים השם? אם תיקח, אומר הרב חידה, גמטריה שלו, מי זה 50, נכון? חמוך כף מם כף ה, כמה אמרנו זה ביחד? 85, נכון? בעלים, ושם היה לי 50-130 יש לי. 80-135, כן? מכבי מם? לא מכבי, מי כמוך? אה, כל המי. מי? 50. מכבי הייתה 72. כמוך? אב. עכשיו אתה אוהב אותי את זה. עכשיו, בעלים, כמה יוצא בעלים? ב' וא' 3. ולמד 33, ויוד ומם עוד 50, 83, השם הוויה 26, ביחד 250 עגול, נר. זה הסוד של הנר, נרות חנוכה, בכמוך בעלים השם. לפי ההלכה, מי שאין לו נרות, בא, נתקע, בא להדליק נרות חנוכה, שרק נר אחד יוצא את החובה. זה נר החיוב, שאר הנרות הם נרות ההידור. זה אנחנו עושים הידור. רוצים להדליק נרות חנוכה? בכבוד. כן, נדליק עכשיו. אבל כל רגע. נר חנוכה. נו, תשאיר לנו. יא הצל יונה מחכה ודמעת לך. הצל יונה. ותשמח בך אתה מלכה בשמונה ימי חנוכה, ותשמח בך אתה מלכה בשמונה ימי חנוכה, נר לכבוד החנוכה, ארבעה נרות וגם שמש זה בונוס. כמה, מי מתחיל? שתי מקומות 101. 250 גמטרי הנר, מחמוך הבעלים אדוני. כל המחכים יוסיפו לו. כן, אז איפה אנחנו? אומר הרב חידה, כל א' ב' יש רמז, זה נרות חנוכה. איך? א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' זה 8 ימים של חנוכה. בלילה ראשונה א', בלילה השנייה ב', וכן הלאה, עד הלילה השמינית 8. מה זה ת'? ת' יוד, תפח עשירית. ובתוך תפח עשירית שמים את זה נמוך כדי שישלוט בו העין. תפח עשירית, כף, כשר. כשר. למד, מה זה למד? למעלה. מ-120, 20 אמה, איך למדנו? למעלה, 120, נון זה נרות, נרות של חנוכה, אחר כך מה יבוא סמך? שכך, ואחריו מה בא? עין, עירוב, עירוב, צריכים לשים את העירוב, הדחי או קורה בכניסה לרחוב, אז אני צריך שיהיה לא גבוה מ-20 אמה, לא יותר מ-10 מטר. אז מם, אמרנו למד למעלה 120 נרות, שכך, עירוב, פסולה. אחר כך, קוף צדי רשין תף, צורך קדושה ראוי שמש תדליק. ככה כל בעל מקומו בשלום. כן, אז מה אמרנו? 250 פעם ראשונה, מה בא אחרי זה? הודו לגאה על גאים ונורא. בא אליי, תשיר מלברדד, שר לי ברדד.
הודו לגאה על גאים ונורא על כל נוראים. תמשיך. סילת מן חשמונאים. אני, אתה יודע כמה אפר נכנס לי היום פה? היה מלא חול בא מאפריקה. נכנסתי בגרון, אתה לא רואה שאני כל הזמן מקחקח? נו, בכל זאת. נו. מחר יותר לך רבותיי. מה עושור ישועתי לך נאה? תיקון בתפילתי ושם לעת אכן מטבע ליצור ויחע בשיר מזמור היוונים נקבצו עליי, עזי במח ופרצו חומות חומות מגדליי וטימו כל השמנים. היוונים נקבצו עליי. נו, קדימה. חומות חומות מגדליי ותים אומר אתה כאן כהנים נעשה נעשה שושנים בנבינה ימי קרו שירו רננים. נעשה נעשה שושנים ימי כולם עייפים רוצים לישון אבו שיר. יוונים יוונים נקבצו עליי אזי במחש פרצו חומות מגדליי תימו כל השמנים. בנים בין הימה קרו שירו רננים. זהו 250 פעם ראשונה, 250 פעם שנייה, 250 פעם שנייה ורבע. רבע לשש 520. בראבו, מאות כפיים. 520 פעם ראשונה. סיני סיני לא נקרא הרי שבחבורה ממנו תצא תורה אדוננו בר יוחאי. אוי צדיק יסוד העולם גילה מדרש הנדם תורה עולם אדוננו מסרה זהב מלאה כתורת. אומר הרב חידה, כל הפסוק הזה בא לרמוז על חנוכה. איך על חנוכה? מה זה כף? תסביר לי. כף. אתה מכיר את החידה של רבי אברהם אבן עזרא? אברהם אבן עזרא היה לו חבר, אח יותר נכון. אז הוא, אחד שאל אותו מה שמו. אז הוא אמר לו ככה, אם תרצה לדעת את שמי, קח ראש שמי והוא אמצע שמי. ואחר כך תיקח אמצע שמי והוא ראש שמי.
קח סוף שמי, וחלקר לשניים, ואז תמצא את שמי. מה פירוש? תרצה לדעת את שמי, קח ראש שמי, והוא אמצע שמי. הוא אומר, מה השם שלי? אתה רוצה לדעת? תיקח ראש שמי, שמי, שין, מם, יוד. קח את ראש שמי, שזה מם, זה אמצע שמי. שים אותו באמצע, מם. תרשום לך מם. תיקח את אמצע שמי, מה זה אמצע שמי? נו? לא. מקודם שין, מקודם שין. שמי, שין, עכשיו. ראש שמי זה שין באמצע. שין, שים באמצע. אחר תיקח את המם, שים בראש. אז אמצע שמי הוא ראש שמי. זה המם. אחר תיקח סוף שמי, זה יוד. תחתוך אותו לשתיים, זה ה. ואז תדע את שמי. אחר כך, אמר לו, הוא היה לו בן, לא גלה לכם מה השם שלו, אחרת אתם תגלו. הוא אמר לו, רוצה לדעת את שמו? קח כף, תחתוך אותה לשתיים, תמצא את ראש שמו. אחר כך, אתה רוצה את האות השנייה? יש לו ארבע אותיות. אות השנייה, תיקח כף, ותוריד ממנה כף, ומחצה, תמצא את האות השנייה. אחר כך השלישית, קח כף שלמה, וזה האות השלישית. הרביעית, קח עשירית הכף ותמצא. מה היה השם? יעקב. אז הראשון, קח כף, תחתוך אותו לשתיים, יהיה יוד. השני, תיקח כף, אבל איזה כף? כף מלאה. כף פה. כף פה זה 100. תוריד ממנה כף, שזה 20, והמחצה, שזה חצי של 20, שזה 30 ביחד, יהיה עין. יוד עין. אחר כך עוד שלישית, קח כף מלאה, כף מלאה, כף פה. כמה זה יוצא? 100, קוף. אחר כך האחרונה, קח עשירית הכף, עשירית ה-20 זה בית יעקב. היה לו, הם ממציא במקום, ממציא איזה. היה לנו בישיבה, עליו השלום, היה זקן, חכם אברהם רפול. הוא היה, טוב, אז כל בחור צעיר, היה רואה ילדים צעירים, מדבר איתם, מעודד אותם. היה הולך עם גלימה, מצנפת וככה, מתחבר עם כל אחד. טוב, בא בחור אחד, אמר לו, מה שמך? שם כבודו? אמר לו, אמבר, המשפחה שלו אמבר. אמר לו, אמבר עושה מלאכה במים רבים, ראשי תיבות. במקום, ממציא לך, זהו. כף אחת, עשרה זהב. נו, אז כף אחת, עשרה זהב, מלאה כתורת. כף, מה זה כף ראשי תיבות? נו? כף, 20 סולה. כף פחות. זאת אומרת, אני צריך שיהיה פחות מ-20. נו, זה לא עזור, זה בר מינן, זה האבק נכנס לגרון, עשה לנו שמות. אז כף, הוא אומר, זה כף, כף פחות. אחת, א', ח', תמנה. א', עלה לראשונה, אחד. עד השמינית, תמנה, אחת. א', ח', תמנה. עשרה, ראשי תיבות, עד שתכלה רגל השוק. לא מן השוק. עשרה, עד שתכלה רגל השוק. אחר כך יש לך מלאה, נכון? כף אחת, עשרה, לא, זהב. זהב זה מנה בין השמשות. זה זין בית, אז החליף את האותיות. אחר כך מלאה, מצווה להדליק אצל הפתח. לא כמו האירופים, האירופים מדליקים בחלונות, אתם יודעים למה? לא רוצה להגיד, אבל שתדעו, זה קשור. הם הרבה מנהגים העתיקו מהגויים שהיו נוהגים שם. הרי הגויים, בדיוק בלילות האלה, הם מדליקים כל מיני, השם ישמור, להבדיל. אז הם היו מדליקים, גם רוצים להראות לגויים, הנה לכם, גם לנו יש חג, אז אנחנו יש לנו חג חנוכה, מדליקים לראות בחלון. אבל לפי הלכה, צריך לצל הפתח.
הרי זה מה נשאר? כתורת. כתורת, קרוב, תפח, רוחב, תדיק. קרוב, תפח, רוחב, תדיק. נו, אז כמה היינו? 250? נו, צריכים להדיק. 520, תראה, אני כבר עדיין בכף אחת. כן, 520, נגיד עוד כמה דברים חשובים של החג הזה. אומר הרב חידה, כי על כן באו בצל קורתי. כמה יוצא גימטריה של צל? 20. כמה? 120. או, 120. אז 120, 120, כמה יש ב-20 אמה? כמה טפחים? כל אמה זה 6. 20 אמה? 120 טפחים. אז זה אומר, בצל קורתי, צל קורתי זה 20 אמה, וקורתי זה קורה ששמים, הרי אם היו רוצים לעשות למשל רחוב, שיהיה אפשר לטלטל מבית לבית, עושים עירוב לכל הרחוב. אז איך עושים? תראה פה הרחוב הזה למשל, פה, הוא סגור שם בצד השני, בניין. אז זה נקרא מבוי שאינו מפולש. אז משם פתוח, או משם גם סגור האמת. אבל אם היה פתוח משם, זאת אומרת פתוח לאוויר, אז אני עושה בכניסה, אני שם קורה, לחי או קורה, וזה סימן שהרחוב הזה, זה כמו תמרור אני עושה, ואז כל הרחוב מותר לצלטל מבית לבית, אין בעיה בשבת. זה בצל קורתי. אז הוא אומר, זה הצל. וגם צל זה סוכה, שנאמר, וסוכה תהיה לצל יום ה... אז זה קורה וזה המבוי. אחר כך, יש לו גם פירוש נפלא, ובני יצהר, מה קראו לבנים של יצהר? קורח, ונפג, וזכרי. הוא אומר, יצהר, מה זה יצהר? שמן. שמן. חברת יצהר, בינלאומית, בערבון בלתי מוגבל. ובני יצהר, השמן הזה, אהלן יא משה, סלאם עליק. מרחבה עליך, מית אלף מרחבה. אז ובני יצהר אומר השמן הזה של חנוכה, מה יצא ממנו? קורח. הוא אומר קורח, מה אתה מביא קורח? אומר, שמע, קדושת ראש חודש. תראה איזה ראשי תיבות, זה בשבת, קדושת ראש חודש. נפג, אומר תהפוך את המילה נפג, יהיה גפן. מה זה גפן? אומר ברית מילה, אני לוקח כוס ואני מברך עליו, בורא פרי הגפן, ואחריו, ואשר קידש את זה מבטן, גפן. אז קורח קדושת ראש חודש, נפג זה גפן, וזכרי, מה כתוב בלוחות הברית? זכור את יום השבת תקדשו, אז הנה רמוז. בתוך השמן, נס השמן, שלושת הניסים. ובני יצהר, קורח זה קדושת ראש חודש, ונפג זה גפן, ברית מילה, היא רצון שיהיה אצל כל אלה שצריכים בנים, וגם הזקנים יהיה להם בנים, בעזרת. יבוא המשיח, הגמרא אומרת, עתידה אישה שתלת בכל יום. וזכרי, זה זכור את יום השבת לקדשו. עכשיו השבת מה עושים? שבת לא לשכוח רבותיי, לא לשכוח יעלה ויבוא בכל התפילות, לא לשכוח ברכת המזון, שלוש תוספות ברכת המזון. על הניסים, היוצא וחליצנו יעלה ויבוא. מה הסדר של הספרי תורה? אנחנו מפנים שחרית עם יעלה ויבוא ועל הניסים, אחרי שחרית ברכת הלל, הלל גמור, אומרים הלל גמור, אחרי זה מוצאים שלושה ספרי תורה. ספר תורה ראשון, קוראים בו פרשת מקץ. עכשיו מה הדין לגבי קדישים? תמיד מסתבכים בזה. תדעו, לפי ההלכה, לא הולך לפי הספר תורה שאתה, לא משנה כמה ספרי תורה הוצאת. משנה מה קיימת, איזה קריאה ביצעת. אני צריך בשבת לצאת את החובה שיהיה לי שבעה עולים. ולכן אם בספר הראשון עלו שבעה עולים, אז השביעי אומר קדיש.
לא משנה, ואפילו ספר תורה אחד, אין להם יותר. אחר כך עולה הנוסף, זה עולה מבעל חנוכה. הוא קורא קריאה של חנוכה, ספר תורה שני, אומר קדיש עליו. סליחה, אתה צודק, כן, כן, כן. זה הוא, מה אני אעשה? הוא עוזר לי, בלבל אותי. כן, אין דבר, אני מאשים אותך במקומי. אז הוא אמר לי, אז קודם, אתה צודק, צריך קודם ראש חודש. אז הספר תורה השני זה פנחס. קוראים יום השבת, ראש חודשכם. גמר, קדיש, חזק וברוך. עולה המפטיר, אז קדושת שבת. איך שומעים המערבים, אה? כן, אז עולה המפטיר, הוא עולה, מה הוא עולה? חנוכה. הוא ביום השישי, הוא קורא אותו כולו, וההפטרה אומרים של ראש חודש. ואחרי, סליחה, של חנוכה עוד פעם. אבונות הרבים, מה לעשות, סליחה שאני... של רוני ושמחי בת ציון, כי הנני בא ושכנתי בתוכך נאום אדוני. זו אותה הפטרה של בעלותך, אותה הפטרה. ולמה? כתוב שמה ראיתי בעיני מנורת זהב כולה, גולה על ראשה. מסיים, אומר פסוק ראשון, כה אמר השם השמיים כסאי, פסוק אחרון, והיה מדי חודש וחודשו מדי שבת ושבתו, לבוא כל בשר ושתחבות לפניי. וגם מחר חודש, יונתן מחר חודש, זה הסדר. אז מה שכתוב בפוסקים, שספר ראשון לא אומרים קדיש, למה? בזמנם, ספר ראשון לא היו עושים מוסיפים. הספר ראשון היה עולים רק שש עולים, הלו, שומע אותי? יש לי מטז של קפה, זה מאוד מרוכז, זה מסוכן. אז הספר הראשון, היו עולים רק שישה, אז כיוון שלא עלה, לא היה מספר העולים הצריך, מי היה השביעי? זה הספר השני. מה אמרנו הספר השני, מה הוא? ראש חודש. אז הוא השני שהיה עולה, ספר תורה השני, אז לא בגלל הספר תורה. הרי היה, שכך כל הראשונים כך כתבו, שהספר תורה הראשון קוראים בו שישה עולים, ולא אומר קדיש. ספר תורה השני עולה השביעי ואומר קדיש. ספר תורה השלישי עולה המפטיר ואומר קדיש. אבל אנחנו היום הרי מוסיפים. יש בן פורת יוסף ציבור, ורוצים לעלות, תן להם לעלות. לכן אנחנו ניתן להם, אז יש לנו שלוש קדישים. ואפילו אין להם רק שני ספרי תורה. נאמר, ספר תורה אחד לא היה כשר. רק שניים, או אפילו רק אחד. כל פעם שקראו חובת היום, זה נקרא חובת היום. שבעה של חובת היום, אומרים קדיש. אחר כך קרא ראש חודש חובת היום, קדיש. אחר כך חנוכה חובת היום, או קודם חנוכה, אחר כך ראש חודש, אז זה קוראים קדיש. ככה הסדר. ויהי רצון לפני אלוהי השמיים, שיבנה לנו בית מקדשנו ותפארתנו, ויהיה חודש טוב ומבורך, וחיים טובים ומאושרים. תאכלו דגים טעימים משובחים ובשר על האש וכל מיני מעדנים, תשתו ינות וכל מיני דברים משובחים, תעלו ותצליחו וירבו שמחות בישראל.